10 שנים אחרי מותה, סיפורה של עפרה חזה עדיין מעורר מחלוקת. בעוד 6 ימים תעלה על הבמה בתיאטרון הצפון דרמה מוזיקלית חדשה שיצר מנהלה לשעבר של עפרה חזה, בצלאל אלוני. ההצגה הזאת עולה בצל מחלוקת קשה בין אלוני לבין משפחתה של חזה וסכסוך משפטי ארוך בין הצדדים. סמדר פלד ערכה הצצה ראשונה למה שרואים על הבמה ולא רואים מאחורי הקלעים הסוערים. בוא נעשה את שנוכריך. יאללה. בואי נוותר על הפזמון. בוא נזמן לך. בלי ביטוי. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה ממילה ארוכה שכזאת. שם ידידי ודש לחייך, בתקווה שתמיד אתך. יכול להיות שתראו ותשמעו כאן עפרה, יכול להיות שלא. זו בכל מקרה עפרה חזה שבצלאל אלוני מציג. כבר כמעט 10 שנים עפרה מתה, אבל חיה באולמות בתי משפט ובמלחמות זיכרון בין המשפחה שלה לבצלאל אלוני, על מי הייתה ואיך תיזכר. הדרמה המוזיקלית שעולה בימים אלה בתיאטרון הצפון נדמה מחבירה אל מול הדרמה סביבה. אין לה שלווה עדיין. לעפרה, בעיניי, אין שלווה למוות הזה. ועליתי לקבר שלה לפני כמה זמן. ביקשתי ממנה שאני מקווה שאנחנו עושים בשבילה משהו טוב. כתבתי שיר חדש, תקשיבי. לא רוצה לשמוע. הגשם הביא אותי אליך, מתוך טיול ארוך אל תוך החורף. תשאירי אחריי. יורד גשם, ובצומת הסינרמה יגאל אלון היום, יורד גשם והיא בוכה לי על הכתף, כי אין חוזה, אין פשנל, אין קריירה, ופתאום בא לי השיר. הביא אותי אליך, גשם. מתוך טיול ארוך אל תוך החורף. מתוך טיול ארוך אל תוך. עפרה, לשיר! זו לא עפרה? זו לא עפרה. עפרה הייתה בן אדם אינטליגנטי, סופר אינטליגנטי, היא דיברה שפות, היא הייתה בן אדם חכם, היה לה חוש הומור. איזה עפרה מוצגת לדעתך, לדעתכם, כאן, על הבמה? היא מוצגת כאישה חסרת אישיות, כאישה תלותית, כאישה שהייתה נתונה ללחצים של הסביבה, לא היה לה רצון משלה. גם על הבמה, בעזרת 2 שחקניות, ניצבת עפרה הכפולה. זו עם ההצלחה הבינלאומית הכבירה, וזו של נעלי הבית. זה באמת מעניין גם לראות את הצד שלה כבן אדם פרטי, כי את הצד הציבורי כולם בעצם מכירים. ומי זאת עפרה באמת באמת לא הרבה יודעים. אז מעניין להביא את הצד הזה. את כבר יודעת? שאני יודעת מי זאת עפרה, אף אחד לא יודע מי זאת עפרה. זאת חידה. מה רע בעפרה אחת? משום שאני מתחיל אותם זהות, ולאט לאט יש מרחק בין עפרה הציבורית שמוצגת בציבור עם כל השינויים האופנתיים שהיא עוברת, לבין הילדה התמימה שצריכה לתפקד בתוך האימג' הזה. כפרה עלייך עפרה! כבשה את העולם, כבשה! מי היה מאמין שהתינוקת הזאת תגיע כל כך רחוק? כל המחזה הזה הוא פרי דמיונו של בצלאל אלוני. גם הסצנה של האירוויזיון, הוא ועפרה היו בתחרות. הוא לא יכול היה לדעת מה התרחש בתוך הבית של סבי וסבתי. אז איך מכאן הוא הולך וממציא דברים כאלה או אחרים על המשפחה שלי? מי יכול לומר לי שזה בלוף? מי יכול לומר לי זה לא חייה? המשפחה שלה יכולה. איך הם היו? הם יודעים? הם היו? הם כתבו את השירים? הם סבלו את הכאבים שלה? כשהקריירה הייתה נגמרת מדי פעם? הם ידעו ליהנות מהעילה. תבואי מחר לאכול צהריים עם החבר שלך מהשעונים. הוא חיפש אותך היום פה. אולי זה הוא שמזמת לך שם בחוץ. אלוני נוקם במשפחה שלנו, אומר אחיה של עפרה, יאיר חזה. עפרה נפרדה ממנו בחייה, ואם יש לו טיפת כבוד והערכה אליה, לא זו הדרך להנציח את זכרה ולעשות הצגה זולה ומבישה ללא אישור המשפחה. אני קורא לכולם, אומר יאיר, שחבל להם על הזמן לראות הצגה זו. מי החליט שזה רדוד?
מי יקבע שזה רדוד? יש מדד מתמטי לרדוד, נלעג? אין כזה דבר. ואיש לא יכול לבוא ולומר שהוא יודע יותר טוב מכולם לשפוט באומנות כל כך אמורפית. אבל הטענה שלהם לא כאומנים, אלא הטענה שלהם כאנשים שמכירים את המציאות. אבל הם מתקיפים את עבודת האומנות שלי. אני ספגתי בשקט והתרכזתי בעשייה למרות כל המסביב. נאחזתי עופרה, זה לא מייצג, זה לא מציג. זה לא אמור לייצג את עופרה, זה אמור לספר סיפור. והסיפור הזה הוא של מישהו, וזכותו ליצור אותו ככה. בצלאל, זכותו ליצור כך. אני מזמן כל אחד, גם את המשפחה, ליצור מחזה גרסה שלהם ולהציג אותי ואת בצלאל כאנשים דמונים ושלילים. זאת תהיה זכותה. אמן לימים הטובים של כולם. פוחדת שחתונה וילד יהרסו לך את הקריירה? איך את מסתדרת בלי חתונה? אני לא מבינה את ההיסטריה שלכם סביב עניין הזוגיות שלי. הרי אני לא יושבת בבית מסכנה ואומללה ומחכה לחתן שלא מגיע. אני עובדת! את זה שאת עובדת אנחנו כבר יודעים. יד ביד אם רק תיתן לי יד. יד ביד נצעד את כל הדרך. אני מתבקשת ההשוואה. פוחדת ממנה? לא, אני לא פוחדת מההשוואה. אני לא חושבת שיש פה מקום להשוואה, כי ליאל זאת ליאל, עופרה חזה זאת עופרה חזה. לאורך הים בין גלים יש עולם שנשבר, הרסיסים על המזרח. לאורך הים. ולצד המאבק הלא נגמר על הזיכרון עולים עכשיו זיכרונות אחרים, לא משפחתיים, של אלה שסבבו אותה בחייה, ועכשיו הם על הבמה ומאחורי הקלעים. נעליים הוא תמיד אותם נעליים. עקב מהיום שאני זוכר את עופרה, גם כשלא עבדתי איתה. עקב נורא גבוה, שפיץ דק עם מלפנים, מה שעשה לה רגל נורא, כף רגל נורא גדולה ולא באמת הייתה עלה. ועד היום מחזיקים את הדגם הזה בדיזנגוף. דגם עופרה. דגם עופרה, ואני נורא מתגעגע. יובל כספין היה המעצב שלה, עכשיו הוא מעצב התלבושות של העופרות בהצגה. גברי בנאי, בצלאל אלוני, שיחק עם עופרה בהצגות. הופעתי עם עופרה בסרט שלאגר, והייתה הפקה שפשנל עשה רוצלי גוצלי, אז אני הייתי הנסיך והיא הייתה בת התוכן. אני הכרתי אותה והיינו מאוד מאוד בידידות. ואם כבר מציאות, אז מה יותר מתחבר אליה מאשר אבא ובן יחד על הבמה? אני אשאל את זה אחרת. מה אתה עושה? אני קבלן, קבלן. כן, אני עושה מיליונים, אני. פירמה מוכרת? ככה, אני יזם, אפילו הקבלן ג' בן גלים עובד בשבילי. עסק של מיליונים. מיליונים. תראו, אני לא בעסקי בניינים, אבל פשוט מפריע לי שהוא כל הזמן מדבר איתי על מיליונים. אני מכיר כמה מיליונרים, והם לא מזכירים במילה אחת כמה כסף יש להם, והוא בשיחה הקצרה בינינו, כבר 3 פעמים שאומר לי את המילה מיליונים. מיליונים! בהצלחה! תאהבו את עופרה, זה יעבור לקהל. יאללה, ביי! תחילת השבוע, כמה דקות לפני הצגת טרום הבכורה. הוויכוחים המשפטיים, גם אם הם ברקע, אין להם מקום עכשיו ברגעים האלה. רגעי ההתרגשות לפני שהצלילים ימלאו את האולם. יהיה נפלא, יהיה בסדר, דן בורי, הכל יהיה בסדר. סליחה, תכף לא ייתנו לנו זמן לסדר. תן לי רגע, תן לי להסתכל עליה. עופרה חזה. זהו, מוכנים, הדלתות נפתחות. הקהל על מעריציה של עופרה נכנס פנימה. בית המשפט עוד ימשיך וידון בסבך הזיכרון הזה. את 2.5 הקרובות, את מה שמתחולל על הבמה, ישפוט עכשיו הקהל.